הקבוצה של אירן מחפש, לא הפעם אירן. זה ביחד, בסדר, תתחילו. אוקיי, כל אחד לפני שחקן. עם הידיים, עם הידיים. דני, מלפניו, מלפניו. טוב, תשתמש בידיים, תפקום עם הידיים. למה אתה, למה לבד? תסתכל, תרים את הראש. תרים את הראש, נו. סליחה? אפשר לעזור? אם תיתן לג'ינג'י הקטן לעבור לפני המספר 8, זה יעזור מאוד. וואלה. אבא של מי אתה? של אף אחד, אני סתם, אני פה מסתכל. מסתכל? הבנתי. רגע, אתה לא מבין, אני... אני מבין מצוין, אדוני. תסתכל, אלק.